אהלן, הפודקאסט שאתם עומדים להקשיב לו היום הוא חלק ראשון מתוך כמה חלקים שעוסקים בנושא של נרקיסיזם, והקלטתי אותו ביחד עם ידיד שלי, אילן יפרח, ובפודקאסט אנחנו משתמשים בכמה מושגים שאני רוצה להבהיר אותם לפני התחלת הפודקאסט כדי להקל על השומעים. אז המושג הראשון זה מושג שהשומעים הוותיקים של הפודקאסט כבר מכירים, מושג פסיכואנליטי שנקרא אובייקט, שבשפה פסיכואנליטית אובייקט זה כל מה שמחוץ לי. אז אם למשל תינוק אוהב את אמא שלו, זה אומר שהאמא בשפה פסיכואנליטית היא האובייקט של התינוק כרגע. עוד מושג שכדאי להכיר זה המושג ליבידו, שבשפה של זיגמונד פרויד הכוונה ליצר החיים שלנו, יצר הארוס שלנו, יצר המיניות שלנו, מה שבעצם מניע אותנו בעולם. וזהו, מקווה שתהיה האזנה נעימה. אני רואה, אני מרגיש, אני רוצה, אני אדיש, אני חכם, אני יכול. אוקיי, שלום חברים, אנחנו בפודקאסט מטורף היום על נושא שתפס את העולם בקטע אחר. זה נושא שקוראים לו נרקיסיזם, ואם אתם מסתכלים ביוטיוב על כמות הסרטונים והדברים שעוסקים בנושא הזה, אתם תראו שזה הפך להיות המילת הגנאי הכי מדוברת בעולם היום, כן? אם מישהו היום רוצה לסגור חשבון עם מישהו, הוא אומר לו, אתה נרקיסיסט, כן? הבוס שלך נרקיסיסט, הבן זוג שלך, הבת זוג שלך היא נרקיסיסטית, כולם הם נרקיסיסטים היום, ובעצם זה אחד מהנושאים שאני ואילן חשבנו לעסוק בו היום. אז נעים מאוד למי שלא מכיר אותנו, אני עקיבא רגן, אני סופר, מטפל ויועץ וגם בעל פודקאסט, ואילן יפרח ידידי, אתה רוצה להציג את עצמך? כן, אילן, עשוי לאילה. ביחד אנחנו מטפלים בזוגות ומכשירים מנחים לזוגיות בריאה מכל מיני מקומות. ושותף נרגש ושמח ליצירה עם עקיבא רגן האגדי. תודה אילן. ובעצם לי ולעניין אנחנו עוסקים בפודקאסט הזה בהרבה פרקים בנושא של פסיכואנליזה והיישום של פסיכואנליזה בחיים שלנו, במערכות היחסים שלנו. אז היום אנחנו נדבר על נרקיסיזם ונראה איך בעצם נרקיסיזם גם קשור לביטחון העצמי שלנו בעולם, איך הנושא הזה, האם נרקיסיזם מבטא ביטחון עצמי, האם זה ההפך מביטחון עצמי, אנחנו ניגע בכל הסוגיות האלה, וגם איך זה מתבטא במערכות יחסים, האם נרקיסיזם זה דבר הרסני למערכות היחסים שלנו, והאם לא, זה שאלות מאוד מעניינות, ובזה אנחנו נפתח. מעולה, מעולה. אנחנו נגיד שאנחנו, הנרקיסיזם, כמו שעקיבא אמר, זה, כמו שאמרת, זה מאוד רחב, יש לזה המון המון ביטויים, והוא מאוד, מאוד חם גם בעיסוק שלנו, מי נרקיסיסט, אני נרקיסיסט, זה נרקיסיסט, הבוס שלי נרקיסיסט, החבר שלי נרקיסיסט, אשתי נרקיסיסטית. אני מקבל מלא טלפונים כאלה שכל פעם הזה מישהו פתאום הגיע לאיזה הערה. גיליתי את הבעיה, אשתי נרקיסיסטית, גיליתי את הבעיה, ראיתי שיש לו אישיות נרקיסיסטית ולכן כל תקור. וגם משהו בעולם הווירטואלי שאנחנו נמצאים בו, הוא מייצר בועה נרקיסיסטית שנדבר עליה, מסוג שלא היה מעולם בעוצמה שלו. ואנחנו ניגע בנושא הזה קצת מהמקום הפתולוגי בהתחלה, מהפרעת אישיות נרקיסיסטית, שזה לא זהה לקווים נרקיסיסטיים או אישיות נרקיסיסטית. קצת נרחיק את זה מאיתנו. אחרי זה נראה איפה משהו בקצה הזה רלוונטי גם אלינו, גם באבחון, אבל גם באיך עובדים עם זה. עוד דבר שנגיד על המבנה, אנחנו בפודקאסט הראשון, אנחנו נתעסק בנרקיסיזם ממקום הראשוני שלו, קצת במיתולוגיה ובפרויד. פודקאסט השני אנחנו ניגע ביחס לנרקיסיזם מתוך אריך פרום ואיין סקוט. ובפודקאסט השלישי אנחנו נדבר תכלס על החיים שלנו, על התחושת העצמי שלי, שלך, על זוגות שאני פוגש עם הסיפור על זה, על מה אפשר, האם ואיך אפשר לשחרר קווים נרקיסיסטיים או ביטויים נרקיסיסטיים או אופן אישיות נרקיסיסטית. כן, כן. מה עזר לי בחיים לצאת במקומות האלה. מה עוזר לך בנושא הזה. אז זה ככה, כן. זה יהיה בפודקאסט השלישי שלנו, באותו נושא. כן, כן. שבעצם בהתחלה אנחנו נעבור על התיאוריות יותר, נבין אותן יותר לעומק, ואז אנחנו ממש נתחיל לדבר על איך זה קשור לחיים שלנו. אוקיי, אז אילן, אנחנו נתחיל. ובעצם אנחנו רואים שהנושא של נרקיסיזם, אנחנו רואים שהתרבות שלנו עוסקת בזה כבר אלפי שנים. ובעצם צורה אחרת להגיד נרקיסיזם בעולם הזה,
זה לדבר על גאווה, מה שהיוונים כינו היבריס, כן? ואנחנו רואים את ההתגלמות של השאלה הזאת, כן? באיך אדם מתמודד עם הגאווה שלו, למה הגאווה שלו גורמת לו, אנחנו רואים את זה כבר במיתולוגיה היוונית, בסיפור מאוד מאוד חזק, על נרקיסוס, מלך הביצה, שעל שמו נקרא הפרח נרקיס. כן? ובעצם במיתולוגיה היוונית יש כל מיני גרסאות לסיפור הזה, אז אני אספר ככה איזשהו, את הגרסה שמשלבת את המאפיינים השונים של הסיפור. אז נרקיסוס בכל הסיפורים האלה הוא אלם יפה תואר, ומתאהבים בו גם גברים וגם נשים, והוא לא כל כך נענה לחיזורים של מי שמחזר אחריו. ובאיזשהו שלב יש קטע מאוד יפה מהגרסה הרומית, שמתאהבת בו מישהי בשם אקו. אקו, שבפירוש של המילה אקו זה הד. כן? הד. שהבעיה של אקו בעולם, שכל מה שהיא יכלה לעשות, זה לחזור על דברי אחרים. לחזור על דברי אחרים. לחזור על דברי אחרים. בדיוק. להדהד אותם כל הזמן. להדהד אותם כל הזמן. זה, בדיוק. זה כל מה שהיא הייתה מסוגלת לעשות. זה כל מה שהיא הייתה מסוגלת לעשות. זה כל מה שהיא הייתה מסוגלת לעשות. עכשיו היא באה ומתחילה עם נרקיסוס בגישה הזאת. כן? הוא שואל, הוא שומע רחש ביער, והוא שואל מי שם, והיא עונה לו מי שם, מי שם, מי שם. וממשיכה הדינמיקה הזאת, ונרקיסוס לא כל כך מרוצה מהחיזורים שלה, והוא דוחה אותה, וכתוצאה מכך האלים מקללים אותו, והוא מגיע למצב שהוא מסתובב בעולם, והוא יכול כביכול רק להתאהב בעצמו. ומה שקורה באמת, זה שהוא מגיע לתוך שלולית מים, והוא רואה את עצמו, ובשלולית הזאת הוא כל כך מתפעל מעצמו, מהדמות הנשקפת בו, שהוא שוקע רק בה. ומרוב שהוא שוקע רק בדמות שלו, הנשקפת אליו מהמים, הוא בעצם נובל ומת, על פי כל מיני גרסאות, יש גם גרסה שהוא נשרף בתשוקה שלו, כן, כלפי עצמו, והופך לפרח שהיום אנחנו מכנים נרקיס. אבל זה הסיפור על נרקיסוס. ובעצם יש פה דימוי של מישהו, כן, עוד מעט תגיד לי מה אתה חושב על זה, אבל אני רואה דימוי של מישהו שהוא לא מסוגל לצאת מעצמו, כן? זה הדבר הראשון שעולה לי בסיפור הזה. זהו, זה הדבר החזק ביותר שעולה לי. זהו, עתיד תפס, אני את הסיפור הזה הכרתי כמו שכולם מכירים. כן. כשנכנסתי טיפה לעיון בסיפור, אז הדמות של האקו תפסה אותי מאוד. זה תפס אותי כי במובן מסוים אני חווה את הנרקסיסט, כן, נדבר עליו, אחרי זה נדבר עלינו, אני חווה את הנרקסיסט כמישהו שצריך אקו. שהוא זקוק לאקו, הוא זקוק להד. כן. הוא זקוק כשאני במקום נרקסיסטי, אני צריך שיגידו לי כמה אני מיוחד, כמה שאני מדהים, כמה שאני... אני צריך את ההדהוד הזה במציאות כדי לחוות את הגרנדיוזיות של עצמי, את הלעוף על עצמי, אני צריך את ההד הזה. ומה שחזק בסיפור הזה זה א', שיש פה דמות כזאת בתוך הרומן הזה, יש הקצה של הרומן, הקצה של הדמויות שמתאהבות בנרקיסוס, זה דמות שהיא כל כולה בשבילו. ואני, יש לי תחושה שזה כן נותן משהו, אבל גם זה גם לא מספיק, כי בסופו של דבר גם אקו היא לא מעניינת אותו יותר, היא מעניינת אותו אולי רק כי היא אומרת לו כמה שהוא מדהים, וכשדמות שלצידי היא רק אקו, אז אני אומר, אוקיי, בוא נלך לדבר האמיתי. הדבר האמיתי זה אני. כן. ויכול להיות, אני כן רוצה להגיד, שוב, זה מדרש למדרש, כן, מדרש על מיתוס, כן? כן. שהוא קצת צריך את אקו ברקע, כן, שציורים, שם תיאורים שהיא נמצאת שם מאחורי, הוא נמצא בנהר, הוא מסתכל על עצמו, אבל היא כל הזמן ממשיכה להיות שם. ומנסה להתגלות, ומנסה להיחשף, ושהוא יראה אותה. שכמובן הסיום, כדי שהנרקסיסט יהיה מסוגל להתאהב בעצמו, הוא צריך את האקו הזה מסביב, שיגיד לו כמה שהוא מדהים, ואז באמת הם לא מעניינים, זה רק עוזר לי להישאר בריכוז העצמי שלי. כן, זה כאילו המדרש שלי, המדרש, זה על המיתוס. כן, שאם אני קצת מחדד את מה שאתה אומר, בעצם אתה אומר, הנרקסיסט בסיפור מגלים לנו שתי דברים ממש מעניינים. א' כל, לכאורה יש את אקו, שהיא הזיווג המושלם עבורו, כן. והיא נמצאת שם ברקע עבורו, כן. היא חייבת להיות כפסקול, נכון. כן? פסקול, אבל למה? לזה שבסופו של דבר הוא עסוק תמיד בלחזור אל עצמו, שזה הדבר שהכי מעניינת אותו, ואקו לא באמת יכולה לספק אותו.
במובן הזה, ולכן הוא רק הבבואה שלו עצמו במים כביכול מספקת אותו, אבל גם זה לא. גם זה הוא מת, וזה בעצם היוונים תיארו כחטא הגאווה, שאדם הוא שוקע בעצמו. כן, אני מתעכב על זה גם כי זה באמת תפס אותי הדמות הזאת של אקו, בתוך מערכות יחסים עם נרקסיסט, וזה גם תופס אותי כי יש משהו מבלבל בנרקסיסט. שמצד אחד הוא מקרין שהוא לא צריך אף אחד, הוא מלא בעצמו. מצד שני הוא צריך אנשים לצידו שיוכל להגיד להם את זה. ואפילו שיראו את זה. וואלה. וזה מורכבות שניגע בה בהמשך, אבל זה כבר במיתוס אני פוגש את זה. וואלה, מעניין. אוקיי, אז זה הסיפור על נרקסיסוס. ועל זה פרויד בעצם מתבסס, שהוא כותב מאמר מאוד יפה קצת לפני מלחמת העולם הראשונה, על הסיפור הזה של נרקסיזם, כן? כי פרויד, אחד הדברים היפים שהוא עשה בעולם, זה שהוא גאל כל מיני מושגים מיתיים, או מושגים מאוד מאורפלים שהסתובבו בעולם, כמו הלא מודע למשל, או במונחים מיתיים על אדיפוס, כן? הוא לקח את המושגים האלה והוא נתן להם נופח ממש ממש פסיכולוגי מאוד משמעותי, שאפשר לעבוד איתו ולראות לפרטי פרטים, גם מבחינה התפתחותית, עלינו כבני אדם, איפה זה מתפתח אצלנו, וגם איך זה מתבטא במערכות היחסים שלנו. אז הוא כתב מאמר מטורף על נרקסיזם, שאנחנו ננסה להבין אותו. אחד המאמרים הראשונים שלו, ממש. אחד המאמרים הראשונים שלו, וזה באמת מאמר שהוא קדום לתיאוריות אחרות שאנחנו מאוד מכירים, כמו התיאוריה המבנית שלו בעצם, שדיברה על יחסים בין סופר אגו לאיד לאגו. אוקיי, אז בואו נתחיל לדבר על מה פרויד הבין כנרקסיזם. אז הדבר ראשון שפרויד אומר לגבי נרקסיזם, זה שהוא תופס נרקסיזם כמצב שבו אדם מפנה את הליבידו שלו, את יצר החיים שלו, את ההשקעה הנפשית שלו, פנימה, כלפי עצמו, והוא עושה את זה על חשבון הפניית הליבידו שלו, ההתעניינות הנפשית שלו, החוצה. במילים אחרות, פרויד מתאר את הליבידו שלנו כמשאב מוגבל, או שאתה משקיע אותו כלפי חוץ, כלפי אנשים אחרים, או שאתה משקיע אותו כלפי עצמך. כשפרויד תיאר את הציר הזה של אהבת עצמי, ליבידו מופנה פנימה, מופנה החוצה, כמשחק סכום אפס. משחק סכום אפס, או שאתה אוהב אחרים, או שאתה אוהב את עצמך, ומשאבים מוגבלים. והדבר השני שפרויד אומר לגבי נרקסיזם, זה שהוא מצביע על זה שלנרקסיזם יש ציר התפתחותי. ציר התפתחותי מהינקות ועד הבגרות. והוא מצביע על ילדים, והוא אומר למשל, תסתכלו על ילדים. ילדים מתחילים, כן, בהתחלה הוא מכנה את זה נרקסיזם ראשוני, שזה דבר טוב, שהילד מרוכז בעצמו, כן, ומרגיש שכל העולם הוא חלק ממנו, כן, אבל באופן כללי, אם אנחנו מסתכלים על ילדים, אנחנו רואים שיש איזו התפתחות מסוימת, ילד מתחיל קודם כל עסוק בעצמו, בצרכים שלו, בהישרדות שלו, במה טוב לו, העולם כביכול צריך לשרת אותו, כן, הוא מלך העולם, כן, הילד, ולאט לאט הילד מתחיל להתעניין באנשים אחרים, או להפנות את האכפתיות שלו כלפי אחרים, כלפי הורים, ובמצב בריא פרויד אומר, גם כלפי בני זוג, כן, שהם לא הוא, כן, אז הוא אומר, גם ילדים, אנחנו רואים שזה משחק סכום אפס, כן, והוא מתאר את זה בצורה התפתחותית גם. כן, כשאם ניגע ככה במושג שתפס אותי שם, שהוא דבר על נרקסיזם ראשוני. נרקסיזם ראשוני זה מצב בריא שפרויד תיאר, שילד חווה את עצמו באמת ככל יכול, שהכל כמו שאמרתי צריך לשרת אותו, אפילו עובד מסוים שהעולם הוא קצת מזכיר את תיאורים של מרגרט מלר על השלב הסיביוטי, כן? שכאילו שהכל, הכל, הכל, הכל הוא חלק ממני, כאילו אין עדיין ספרציה, אינדיבידואציה מהמציאות, אין נבדלות וזהות מהמציאות, הכל הוא אני, ובאמת הכל, הכל, אני מלא, כל המציאות ממלאת אותי, ואני מלא בתוך עצמי. שזה מצב בריא. כן. נרקסיזם ראשוני הוא מצב בריא. כן. ולאט לאט מתחיל לקרוא משהו לילד, שהוא מתחיל על הליבידו שלו, שהיה מופנה פנימה, באמת בהתחלה בתיאור הזה לנרקסיזם ראשוני, מתחיל להיות מופנה החוצה. שאתה אמרת מילה שאני רוצה טיפה להתעכב עליה, אכפתיות. אני רוצה לדייק שלא בהכרח ליבידו כלפי החוצה זה אכפתיות. כשילד מתחיל לצאת מהנרקסיזם ראשוני, כשתינוק מתחיל לצאת מהנרקסיזם ראשוני, הוא מתחיל לרצות את אמא שלו, את אבא שלו, הוא צריך משהו. והרצון הזה למשהו גם הוליד אכזבה, יוצר תלות,
אולי גם יוצר אכפתיות, כן? ראינו ביחד שאצל ויניקוט יש ממד מסוים של אכפתיות כבר בשלבים הראשונים של תינוק, של ההתפתחות. אבל זה עוד לפני אכפתיות, זה קודם כל להגיד, וואו, אני רוצה אותך, רוצה אתכם, אני צריך משהו, אני לא רק שקוע בתוך עצמי, אלא לא צריך כלום, כי העולם זה אני, ואני זה העולם, ואני מלא בתוך זה. עכשיו, בשלב הזה של הליבידו מופנה כבר החוצה, פה מתחיל להיות, יש פה איזשהו אתגר, שמבין נכון, פרויד אומר, שתינוק צריך לצלוח אותו. וכשהוא לא צולח אותו, מתפתח נרקיסיזם משני, שהוא הנרקיסיזם הלא בריא. כן, כן. בואו נדבר קצת על האתגר הזה. כן, אז במונחים של פרויד אנחנו מדברים על תסביך אדיפוס. שאם אנחנו נתרגם את פרויד למושגים פחות מיניים, כי באמת הדגש שם זה שהילד בעצם מרגיש תחרות. כן, מה התחרות של הילד? נניח אני בן, ואני מאוד אוהב את אמא שלי. ואני מרגיש שיש לי מתחרה לאהבה הבלעדית של אמא שלי. וקוראים לו אבא. כן, אז במונחים של פרויד זה ממש נלקח למקום קשוח, שהילד יש לו איזשהו פנטזיה שאבא שלו ייעלם מהעולם, והוא יהיה לו איזה חיבור אוהב, אפילו מיני עם אמא שלו. ובמונחים יותר פשוטים זה מצב שהילד צריך להבין, כן, שהוא לא מרכז העולם בסופו של דבר, שהוא לא מושא האהבה הבלעדי של אמא שלו, שיש את עקרון המציאות, מה שנקרא, יש מציאות שהוא לא מרכז העולם, ובמהלך הבריא הזה, הילד מבין שיש אבא, ואמא אוהבת את אבא, אפילו יותר ממנו, ואז הילד מתחיל להפנות את האהבה שלו, לא בצורה אובססיבית למושאי הקיבעון שלו, לאמא שלו במקרה הזה, אלא החוצה ובצורה אופטימלית לבן זוג או לבת זוג. זה הסליחה. כן, שיש פה כאילו באמת, כשהליבידו מופנה החוצה, אז יש, מתחילים להשתבש דברים. השיבוש, שיבוש אחד, השיבוש מהזווית הפרוידיאנית של, של, של אדיפוס, כן? שכאילו, וואו, עכשיו אבא שלי הוא, אני רוצה את אמא שלי ואני צריך להילחם באבא שלי. אבל יש כל מיני סוגים של, של כשלים שקורים כשהליבידו שלי מופנה החוצה. גם לפעמים חוסר זמינות, ונרחיב את זה לא רק של אמא שלי, של אבא שלי, של אמא שלי. שאני לא, שלפעמים אני רוצה משהו להצליח, כן, אני, אם בחשיבה הגרדיוטית שלי, אני יכול לקחת מטאטא ולעוף עליו, ואז אני מנסה לקחת מטאטא ולעוף עליו, ואני מתרסק לרצפה. כן. זה גם חלק מהשבר של המציאות, אבל במקום הזה שבו הליבידו שלי מופנה החוצה, וכבר זה לא לגמרי קל, כמו שהליבידו שלי היה מופנה פנימה, מתחילים לקרות דברים. פתאום, יש עוד דבר שעולה שם, יש שם פתאום איסורים. שאם אני רק רוצה להבין נכון, אתה אומר, מרגע התינוק עובר את השלב של הנרקסיזם הראשוני, כן, ומפנה את הליבידו שלו החוצה, כן. בעצם מתחיל באמת כל הסיבוכים האלה, נכון. של אפשרות להתאכזב מהעולם. נכון, נכון. ויש ביטוי מאוד יפה של פרויד, שנשמע ביטוי חסידי ממש, שהאוהב נפשו שפלה, במאמר הזה שאנחנו מדברים עליו, כן. שהאוהב נפשו שפלה, זה מובן מסוים, כשהוא מתחיל בכלל לאהוב, כן, מתחיל לרצות משהו שהוא מחוץ לו, כן. הוא מוותר משהו. על ה, על ה, על העוצמה של האהבה עצמית, ונפשו שפלה. כן. עכשיו, ופה יש פה אתגר התפתחותי. כן. איך, שעוד דבר שעולה בשלב הזה שבו הליבידו מופנה החוצה, זה מתחילים האיסורים, האיסורים באלף, כן? כן. של, שזה כאילו, פה בעצם אני חושב שבמאמר הזה מתפתח המושג של פרויד של הסופר אגו, כן, של העני העליון, כן. שזה בעצם המצפון, ומה מותר ומה אסור, שבדרך כלל אבא מייצג את זה, בהקשר לעדיפה לי, זה ברור שאבא מייצג את זה. כן. ופה מתחיל כאילו לעמוד גם מול, מול החוסר זמינות לפעמים של ההורים שלו, של הדמויות שהוא אוהב, כן. גם מול זה שהוא לא לגמרי כל יכול, כן. גם מול זה שיש דברים שאסור לו לעשות. שהוא לא לגמרי יכול לבטא את הליבידו שלו בצורה חופשית ושוחרת כלפי כל דבר שבא לו בעולם, כן. כי יש איסורים ויש חברה ויש... ואז פה מגיע האתגר, איך אני מצליח, התינוק מצליח, שהליבידו כבר הופנה החוצה, ונפשו קצת שפלה מהנקסית הראשוני, להצליח לשמר בריאות נפש שמחזיקה גם את הנרקסיזם הראשוני, גם את האהבה העצמית, גם את וגם את האפשרות לרצות קשר בחוץ.
כן, אז זה אתגר מאוד רציני, ופרויד, זה מדהים שהוא נוגע במושג כל כך יסודי בעולם הפסיכולוגיה, שמדברים מה פרויד חידש, אז הוא התחיל לדבר על דימוי עצמי. איך בן אדם שומר על דימוי עצמי תקין? ובאמת אתה צודק שזה ממש ממש שפרויד אמר מול האתגר הזה, כי בעצם פרויד שאל את השאלה, רגע, אם אני רוצה להגיד שאהבה אמיתית ובריאה בסופו של דבר זה, אדם שהוא לא רק עסוק בעצמו, והוא לא אף על עצמו ומלך העולם עכשיו, איך הוא יכול להרגיש בריא בנפשו וטוב עם החיים? לכאורה, הדימוי עצמי של הנרקיסיסט הוא ממש גבוה ונפלא, והדימוי העצמי של הבן אדם האוהב הוא על הפרצוף, אז איך זה יכול להתקיים? אז הוא מציע כמה אפשרויות. הוא אומר לי, נקרא איזה קטע אחד שככה דיבר עליי. כן, נדע. שם פרויד, ואז אנחנו נראה איך פרויד ראה את זה. נדע. אגואיזם חזק, כן, זה גם מתוך המאמר הזה, אגואיזם חזק מגיע מפני מחלה. כן. ברמה מסוימת, נרקיסיזם הראשוני, הוא מגיע מפני מחלה. מחלה, מחלת נפש. יש משהו מסוים בזה שיש לי עצמיות, יש לי ערך עצמי, דימוי עצמי. כן, שאני רק אגיד לשומעים שבאמת עבור פרויד, העובדה שאנחנו גם, יש לנו צד שאנחנו ליבידו מכוון פנימה, וגם החוצה מבטא שתי חלקים בנפש הביולוגית שלנו אפילו, יש לנו צד שאנחנו רוצים לשרוד בעולם, ואנחנו צריכים להגן על עצמנו, אנחנו צריכים לדאוג שיהיה לנו אוכל, שיהיה לנו מחסה, זה ליבידו מכוון עצמי, כן? וזה דבר טוב. כן? והצד השני זה שאנחנו גם רוצים לאהוב, רוצים להפרות, רוצים להקים משפחה, כן? ובשביל זה יש לנו גם ליבידו שמופנה החוצה. קצת בשירות האבולוציה, נכון? קצת בשירות האבולוציה, כן? לפי פרויד שהחשיבה שלו היא באמת דרוויניסטית בסופו של דבר. אבל יש שם תפיסה, כן, שהליבידו מופנה החוצה, כן? הוא במובן מסוים תיקון של העולם, אני פועל בחוץ, אני מעוניין בקשרים, אני רוצה להקים משפחה, כן? שזה מתחבר למשפט שמובא בשם אריקסון שפרויד אמר, יש ויכוח אם הוא אמר את זה או לא אמר את זה, אבל מקובל להגיד שהוא אמר את זה, לפחות אריקסון ככה אומר, שפרויד אמר שהבריאות נפש נמדדת ביכולתו של האדם לאהוב ולעבוד. כן. שזה לעבוד זה יכול להיות שמתפקד בעולם. כן. להתפרנס, להתקיים, להיות אפקטיבי, פרודוקטיבי, ולאהוב. זה בעצם, יכול להיות שאדם לאהוב, זה לצלוח את האתגר שאנחנו כרגע בתוכו, מנסים להבין אותו. איך אני מצליח לרוב הזמן לסיים את הקטע? אגואיזם חזק מגיע מפני מחלה. אך בסופו של דבר צריך להתחיל לאהוב כדי לא לחלות. ואחת דתנו לחלות עם יכולתנו לאהוב עובדת בשל תסכול. עכשיו, יש פה, המשפט הזה הוא מקפל המון המון דברים. קודם כל, חייבים אגואיזם. כן? אגואיזם מגן עלינו. אבל מחלה היא גם בזה שאני לא מסוגל לאהוב. כי הבריאות נמדד ביכולת שלי לאהוב ולעבוד. אני לא יכול לאהוב. עכשיו, מה קורה לי? מה גורם לי שאני לא יכול לאהוב? אחד דתנו לחלות, מחלה מהסוג שבה אני חוזר לאגואיזם, שאני לא מסוגל לאהוב, אם יכולתנו לאהוב עובדת בשל תסכול. שהתסכול זה אומר שבאמת ראיתי שכשאני אוהב, אני מוחק משהו עמוק בעצמי שלי. בגלל שהאכזבה, בגלל החוסר הענות, בגלל הפתאום שאני מתחיל לפגוש את העיקרון המציאות ואת המוסר ואת העני העליון, ואני לא מצליח לשרוד את הליבידו שמכוון לחוצה, ואז הליבידו שלי נסוג מחדש פנימה לנרקיסיזם משני שהוא כבר נרקיסיזם חולה. עכשיו פרויד גם דיבר על אופציה שזה עובד. עכשיו, מה גורם לזה לעבוד? מה מאפשר ליציאה שלי מהנרקיסיזם שמופנה, מהליבידו שמופנה פנימה, שמופנה החוצה, ושישאר שם איזה מידה של בריאות, של עצמיות. כן, בריאות או דימוי עצמי תקין בעצם. אז איך אני שומר על דימוי עצמי תקין, כאשר אני עושה את המעבר הזה, המטלטל הזה, בין ליבידו עצמי לליבידו אובייקט? שם הוא אמר שלושה דברים. כן, שלושה. כן, יש שלושה דברים שעוזרים לשמור על דימוי עצמי תקין כלשהו. אחד, הוא מציע שבבן אדם עם דימוי עצמי תקין נשאר משהו מנרקיסיזם ראשוני פשוט. כלומר, נשאר משהו מהחוויה, כן, שאני והעולם חד הם, וזה נשאר אצלי במידה מסוימת, כן? ואיך, למה פרויד מחשיב את זה כדבר בריא? כי הוא רומז במאמר שלו
יותר מרמז, הוא טוען את זה, שבן אדם שאין לו את זה, שאין לו מידה מסוימת של נרקסיזם ראשוני, התפעלות מעצמו גרנדיוזית מסוימת, מאוד מאוד התאהב באנשים שהם מה זה נרקסיסטים. כאילו במילים אחרות פרויד אומר, אם אתה אקו לגמרי, אתה עומד, כן, אדם שאין לו עצמיות. הוא תאהב בנרקיסוס. אתה תתאהב בנרקיסוס, כן, כי אתה תתפעל ממישהו לכאורה ההפך ממך, שאין לו את מה שיש לך. כן, אנשים מתפעלים מפושעים, או מאנשים שלא שמים על אף אחד, כן? כי אנחנו נמשכים לאנשים שכאילו הם במרכז העולם, וכן, אז זה מידה מסוימת שיוצרת ביטחון עצמי, שבן אדם יש לו מידה מסוימת של נרקיסיזם ראשוני. דבר שני, זה שבן אדם מקבל אהבה בחזרה מהאנשים שהוא אוהב, וזה אומר שגם אם אני לא נרקסיסט, אבל אני מפנה את הליבידו שלי החוצה ואוהב אחרים, הם אוהבים אותי בחזרה, וזה מעלה לי את הדימוי העצמי, כן? והדבר השלישי שפרויד אומר שמעלה את הדימוי העצמי שלך, זה מה שהוא קורא לו אידיאל העני, כן? שבנרקסיזם הוא אומר, הליבידו מכוון כלפי עצמי, אבל במצב בריא, הליבידו שלי או הנרקסיזם שלי מכוון כלפי איזה אידיאל של עצמי, איזה דמות של מה אני יכול להיות אם הייתי ממש מושלם, כן? ואז אני נושא את עיניי כלפי הדמות הזאת, וכל פעם שאני עומד במשימה, עומד בסטנדרט של עצמי שאני קובע לעצמי, כן, עקיבא עושה הפודקאסטים המושלם, כל פעם שאני עומד בזה, הדימוי העצמי שלי עולה. אז זה שלושת העמודים. זה חוויית הצלחה, הצלחה כן. כאילו מול הציור. אני הבנתי שזה גם היכולת שלי לעמוד לא רק מול הסופר אגו שלי, שיש לי בראש, של הציור האידיאלי של עצמי, אלא גם שאני מצליח לעמוד באיסורים של החברה, כן? אני מצליח כאילו לתפקד, להצליח שאומרים לי, אתה צריך להיות כך וכך. כן. ואני עומד בזה. כן. כן, כשיש פה איזה סופר אגו שיתפתח, שיכול כאילו לצמצם מאוד מאוד את הנרקיסיזם הבריא, כי יש פה, לא זורמים איתי, אומרים לי מה לעשות, יש מותר ואסור, ודווקא היכולת שלי לעמוד בסטנדרטים, או של עצמי כמו שאתה מתארו, של החברה, של ההורים שלי, כן. זה גם מייצר איזו תחושת חוסן, או עצמיות. בדיוק, וזה דימוי עצמי בריא, אבי פרויד. ואז המצב הבריא הוא שיש איזשהו, זה נכון שהאוהב נפשו שפלה, כן. אבל היא שפלה במידה כזאת שמאפשרת להיות בקשר, והיא לא שפלה במידה רבה מדי, שגורמת למחיקת העני, ואז מתפתחת בריאות. כן. שהיא אנחנו יכולים לאהוב ולעבוד ולהיות בקשר עם העולם, בלי פירוק של העני שלנו ובלי ניתוק מהאנשים שמסביבנו. כן, שזה האתגר הגדול בעצם. כן. אוקיי. זה ככה הליבה של המאמר. יש עוד כמה דברים מגניבים שנמצאים שם. כן, לא ספק, זה מאמר מאוד מאוד מגניב. נגיד כמה אנקדוטות כאלה? בוא נזרוק כמה אנקדוטות. תראה, אפילו יותר מאנקדוטות. אני כן רוצה לתאר את זה שפרויד עושה סיכום של המאמר שלו עצמו. ובעצם טוען א' את הטענה הבסיסית, שבגדול אנחנו מוצאים את עצמנו נוטים או לאהבת אובייקט, שזה אהבה שליבידו מופנה כלפי החוצה. שזה יכול להיות אמא שלי בהקשרים הפרוידיאנים, כן, דמות שמזכירה את אמא שלי, דומה לי, יש לי עוד דמויות הקרובות אליי בחיים. כן. שזה ליבידו שמופנה החוצה. ויש אנשים שיותר נוטים לאהבה נרקסיסטית, כן, שבעצם הם יבחרו אובייקט מתוך הפרספקטיבה הנרקסיסטית. מתוך הפרספקטיבה הנרקסיסטית, והוא ממש עושה את החילוק בצורה שהוא נותן איך זה נראה, סתם בצורה פשוטה. אז הוא מסביר. אז הוא אומר, איך נראה אהבה נרקסיסטית? א' כל, זה לא, אבל זה בחירת אובייקט נרקסיסטי. בחירת אובייקט נרקסיסטי. שבן אדם בוחר את מושא האהבה שלו על פי הדגם הנרקסיסטי. אז הוא אומר ככה, לפי הדגם הנרקסיסטי זה אחד מה שאדם הינו בעצמו. כן, אדם מתאהב במה שמזכיר לו את עצמו. אז למשל, אם אני בלונדיני ויש לי עיניים כחולות, ואני עכשיו מתאהב במישהי שיש לה עיניים כחולות והיא בלונדינית, על פי פרויד יש אפשרות שזה בחירת אובייקט נרקסיסטית, כן? אני בוחר להתאהב במישהי שהיא בעצם בצלמי ובדמותי. אז זה אפשרות אחת שפרויד מציע, לבחירת אובייקט נרקסיסטית. אבל נרקסיסט מספור 2 זה מה שהאדם עצמו היה. למשל, אוקיי, אני פרופסור, שמתאהב בסטודנטית שלי בת ה-20, כן? באיזשהו מקום, פרויד יכול לטעון, כן? שאתה מוצא בה את הנאורים שעבדו לך, כן? את מי שהיית פעם, מלא פוטנציאל, מלא סקרנות, ו...
זה בעצם אתה מתאהב בה כי מייצגת משהו שפעם אתה היית. כן, ואתה קמה אליה מהמקום הזה. אז זה הדבר השני, כן, מה שהיית. דבר שלישי הוא אומר, מה שהאדם עצמו היה רוצה להיות. מה זה יכול להיות? אני סטודנטית בת 20, שמתאהבת בפרופסור שלי, בין ה-40 ומשהו, שהוא, יש לו כבר מעמד בחברה, הוא פרסם מאמרים, הוא כבר מצא את עצמו, לא כמוני, שאני מבולבלת כל היום. אנשים מעריצים, כן, אז זה, אני מתאהבת בו, מתוך מקום שהאם אני אוהבת אותו, או שבעצם אני רואה בו את מה שאני הייתי רוצה להיות. כן, זה עוד אפשרות. והדבר הרביעי שפרויד מציע זה אדם שהיה חלק מעצמי שלו, שהוא לא מפרט בדיוק מה זה אומר, אבל אני חושב שהוא מתכוון לזה שאתה אוהב את הילד שלך, כן? את ילדך, שיש עוד צד לאהבת ילד. שזה אומר בצורה מפורשת, כן? שהאהבת הורים לילדיהם היא בדרך כלל אהבה נרקסיסטית. כן. שאני כאילו אומר, זו התרחבות של האני שלי, ואיזה מדהימים הם, כי אני מדהים. כן, את אומרת, אני יכול להיות שם איזשהו משהו שהוא, שאני אוהב מישהו, אני מכוון החוצה, אבל בעצם אני אוהב את עצמי. ממש, ממש. אני אוהב את הילד שלי, ולא של הילד של השכנים, כן? הילד שלי הוא מדהים. והילד שלהם הוא סתם ילד, למה? כי הוא, זה אני, מה זאת אומרת, זה החווה שלי. ולכן גם שהוא מאכזב אותך, זה יכול לפגוע בך במקום הזה, הנרקסיסטי דווקא. במילים שלי, כאילו, יש פה, יש שני סוגים של בחירת אובייקט. של בחירת אובייקט או פנייה של ליבידו כלפי אובייקט. אחד הוא בדגם ההישענותי. הדגם הישענותי זה הדגם הבריא. שבו, נגיד בדוגמה שהבאת על הסטודנטית עם הפרופסור, שהיא מתאהבת הפרופסור, לא כי הוא מייצג חלקים פנטסטיים בעני שלה, בדימוי העצמי שלה שאתה רוצה למש, אלא דווקא יש שם איזה דמות אב שהיא מחפשת, והיא נשענת עליו, היא זקוקה לאיזה ביטחון, או אב שלא היה לה, או אב שכן היה לה. הדגם הישענותי הוא דגם שאומר, וואו, אני אוהב, יש לי ליבידו כלפי אובייקט, יש משהו באובייקט שאני זקוק לו, שהוא נותן לי משהו, וזה גם קצת שם אותי מקום שאני יכול לחוות אכזבה, ויש לי גם תלות במקום הזה. הדגם הבחירת אובייקט האנרקסיסטי הוא שאני אוהב מישהו, כי באיזשהו אופן הוא מחזיק לי, הוא מייצג לי חלקים בעני שלי. הוא מעצים לי את חוויית העני שלי, או כי הוא כמוני, או כי הוא הדמות שהייתי רוצה להיות ואני לא, או דמות שהייתי, או שהוא התרחבות של העני שלי באיזשהו אופן. ואז אני ממש ממש מאוהב. אני בעצם מאוהב בעצמי. יש משהו שפרויד לא אמר, אני חושב שבמיתוס של אקו, שאני מתאהב במישהו שהוא מעריץ אותי. כן. אבל זה ודאי חלק מבחירת אובייקט נרקסיסטית. כן, כן, ופרויד כן מדבר על זה, לא בסיכום, אבל הוא מדבר על זה, על אנשים שהם, כן, דיבות כאלה, שהם יושבים למראה, והם עסוקים כל הזמן בזה שיסתכלו עליהם ויעריצו אותם. שבוא נגיד את זה ככה ב... לא פוליטיקלי קורקט. כן. שפרויד טענה שהרבה אנשים מתקוממו עליה, וגם אני באיזשהו מקום מתקומם עליה, שהוא חושב שנשים יותר נרקסיסטיות מגברים. הוא טען שבעיקר הנשים היפות יותר, הן נוטות לנרקסיזם, כן? כי הוא אמר, יש איזשהו סוג של מצב, שבגיל ההתבגרות אישה פשוט מתחברת ליופי של עצמה, לנשיות שלה, כן, ומסתפקת בעצמה, ביופי של עצמה. שלא נפתחת לדגל, לממד ההישענותי של הליבידו, כן? בדיוק, בדיוק. ואז אנחנו רואים הרבה נשים מאוד מאוד יפות, שהן, כן, עסוקות בעצמן. עכשיו, הוא גם טען שכמובן יש נשים שהן לא כאלה, ואל תכעסו עליי שאני אומר את זה, אני לא רוצה לזלזל בנשים, אבל ככה אני חושב. נכון, הוא מתנצל, כאילו, הוא מבין שהוא אומר משהו כבר ב-1917, כן. שעשו להגיד. עכשיו, אני מבין מה הוא מתאר, אני חושב שהוא קצת עוזר לנו בתיאור הזה, לתאר סוגים שונים שלי של נרקיסיזם. קודם כל נגיד, בצורה פשוטה, היום במחקר, 70-80% ממי שמובחנים כנרקסיסטים זה גברים. גברים. בסדר, כן. לא נגיד את המובן מאליו. כן. אבל כן, נתנו איזושהי תמונה של הדמות שהיא אוהבת בעצמה, והיא יפה, ואני מיוחדת. כן. וכל גם גבר כזה, זה אחר מהנרקסיסט הנוקשה, שמנסה כאילו להנחיח את עצמו. הוא נתן לו עוד ציור כן. של נרקסיזם. כן, שפה אנחנו פותחים פתח לעובדה שבאמת בהבנה שלנו של נרקסיזם יש סוגים שונים של נרקסיסטים, באמת כמו שאתה אומר, יש נרקסיסטים שהם מאוד מוחצנים ובחוץ ומאוד עסוקים בזה ומאוד מקסימים ומאוד על הבמה כזה, ויש נרקסיסטים שהם לא על הבמה כל כך,
אבל הם עדיין נרקסיסטים באיזשהו מקום, הם עדיין תופסים את עצמם כאילו כעליונים ומעל העולם. משהו נוקשה כזה, מופנם אפילו. אפילו מופנם, זה נרקסיזם יותר בישני, אבל יותר מופנם, יותר מקונס. יש נרקסיזם שיותר מוחצה, יש נרקסיזם שיותר רהבתני. רהבתני. ויש נרקסיזם שיותר נוקשה, שולט. יש נרקסיזם שביטוי של אריך פרום, נרקסיזם ממאיר. נרקסיזם ממאיר, שזה נרקסיזם שכבר הופך להיות קצת פסיכופתי, שהוא מתעלל באחרים, פוגע באחרים. כן. זה באמת כאילו, אני אומר, יש המון המון חיות שנוצרות בדבר הזה. כן. אז רוצה, בא לך לסכם שנייה את ה... בדיוק, אז פרויד מדבר בעצם על דגם מאוד מאוד בסיסי של נרקסיזם, והנרקסיזם הזה הוא בעצם, הוא מבדיל אותו מאהבת אובייקט, שאו שאתה בגדול אוהב את עצמך, שזה מצב נרקסיסטי, או שאתה אוהב אחרים, שזה מצב בריא, כן, והאפשרות שלך לאהוב אחרים ולשמור על דימוי עצמי גבוה, מגיע מזה שגם יש לך קצת נרקסיזם ראשוני, יש לך גם יכולת לקבל אהבה בחזרה מהעולם, וגם יש לך אפשרות לעמוד בדרישות של הדימוי העצמי שלך, של האידיאל העני שלך, שזה, ושל החברה, כן, שזה יכולת גם לעמוד גם במה שאתה דורש מעצמך, וגם שהחברה דורשת ממך, כמו שאתה מפנים את החברה, שזה הורים, חברה. והוא ממליץ לכולנו, כן, בעצם לעבור למצב בריא של אהבת אובייקט, והוא טוען שזה עובר דרך זה שאנחנו מתגברים על תסביך אדיפוס, שזה אומר שאנחנו מצליחים להבין שאנחנו לא מרכז העולם, אנחנו לא מרכז העולם אצל אמא שלנו, או אצל אבא שלנו, ואחרי זה אנחנו גם מבינים שאנחנו בגדול לא מרכז העולם, כן? מרכז העולם, אבל עדיין עם יכולת, שהנפש שלנו לא, היא לא איבדה משהו מהעצמיות שלה, ובתחושה שאנחנו יכולים לאהוב, ויכולים לקבל אהבה, ויש לנו מסוגלות. בדיוק, בדיוק. אז זה פרויד, וזה נקודת הפתיחה שלנו. שבוא נתיל את הפצצה. אוקיי. הפצצה היא שפרויד חשב שנרקסיסטים הם לא קשירים בפסיכואנליזה. אי אפשר לטפל בהם. אי אפשר לעזור להם. ובאמת זה מצב מאוד מייאש, והשאלה גם מה זה אומר עלינו. כי אם אנחנו מוצאים נרקסיסטים לא רק כמצב פתולוגי, אלא כמצב שגם לנו יש מאפיינים נרקסיסטים, זה אשכרה אומר שיש בנו צד שהוא לא ניתן לגאולה. יש בנו צד שלא יכול לאהוב, לא יודע לאהוב. ואנחנו לא נוכל לטפל בו, זה אבוד. ועל פי פרויד זה מצב כביכול מאוד מאוד קיצוני, והוא ממש התייאש מנרקסיסטים. אני נסביר טיפה למה. לב ליבו של הטיפול הפסיכואנליטי, כפי שאני מבין אותו, זה היכולת של מטופל לעשות להשתמש בעברות. שהעברה זה בעצם היכולת להעתיק כל מיני אובייקטים ראשוניים מהחיים, מהילדות שלי, ולהעתיק אותם לתוך המרחב הטיפולי. שאני ככה תופס, כן, את המטפל שלי, כן, שהוא מייצג אצלי חלקים מאוד מאוד ראשוניים של האובייקטים האלה. כן, ואז, של אבא, של אימא. של אבא, של אימא, של דמויות טפלות ודברים אחרים, ודמויות סמכות, לא משנה, ואז קורה שם איזשהו תהליך מול המטפל, שיוצר איזשהו ריפור, איזשהו שינוי בעמדה שם. וזה יכול לקרות רק אם העברה קורית. כן, זאת אומרת, אם אני מבין אותך נכון, שבעצם התהליך הטיפולי זה מצב שבו למשל אני, יש לי סוגיה עם אבא שלי שהוא היה מאוד נוקשה איתי, ואני מגיע לחדר הטיפול, ופתאום המטפל קובע לי זמנים, אומר אנחנו מתחילים ב-8, לא ב-8:05. ואני פתאום רואה את אבא שלי מאוד נוקשה איתי, ואני אומר למטפל, תשמע, אתה ממש נוקשה איתי. ואז המטפל אומר, וואי, אוקיי, מה זה, מי עוד היה נוקשה איתך בעברך? כן, וזה טיפול על פי פרויד, כן? אנחנו מטפלים בעברות של המטופל, בהשלכות שלו. ואז אתה אומר, אצל נרקסיסטים, אם אני ונכון, פרויד טוען, אין את התהליך הזה. הם לא עושים העברות. שתוכל להסביר למה, אני מאוד אשמח. אני מבין שלא עושים העברות, כי העברות זה כבר להגיד שאני, הליבידו שלי מופנה החוצה, ויש לי שם אכזבות, יש לי שם תסכולים, יש לי שם קושי, אבל אם אני, הליבידו שלי כבר התייאש, מידת מופנה החוצה. כן. עובד בשל תסכול, כמו שקראנו קודם. כן. אז אני בכלל לא רואה את מי שמולי, כי כדמות שאני מולה מצפה, מתאכזב, רוצה, משתוקק, מחפש. מדהים. ואז מהחוויה שפרויד מתאר בהרבה מתארים, של לעבוד עם נרקסיסטים, זה כאילו כמו לעבוד עם מישהו שהוא בהצגת יחיד, ואתה כמטפל, אתה קהל שלו.
עכשיו, זה מורכב, כי אתה קהל שאם אתה לא תמחא כפיים הוא יכעס, יעלה זעם נרקסיסטי. כן. אבל אתה עדיין קהל, אתה לא רלוונטי עבורו. שזה תיאור שמצד אחד הוא בחדר טיפול, אני לא יודע, לא יודע עד הסוף מה זה אומר, בחיים אני מאוד יכול להרגיש את זה. שאני פוגש מישהו שהוא בצורה קיצונית נרקסיסט, אני מרגיש שכאילו אני טפלון. הוא טפלון, לא יודע מי. שאני לא, הוא צריך, אני בתוך הצגה שלו, הוא רוצה שאני אצטרף לבועה שלו, אבל הוא לא, בכלל לא פוגש אותי, לא רואה אותי, אני גם לא פוגש אותו האמת. וואלה. ואין שום אינטראקציה. כשאני פוגש בן אדם שאין לו הפרעת אישיות נרקיסיסטית, אז אני רואה שהוא קצת גם רגיש אליי, גם קצת פוחד ממני אולי, קצת תלותי, קצת רוצה בקרבתי, קצת... כן, יש עולם מאוד מורכב יותר ושל תגובה והשפעה ונואנסים כאלה של קשר, שעם נרקיסיסט זה או שאתה איתי או שאתה כלום בעצם, לא, אתה לא רלוונטי באיזשהו מקום עם המפגש איתו. ולכן גם הוא לא מעביר עליך שום דבר, הוא אפילו לא טורח לעשות את זה, להביא את התסכולים שלו עליך, או לשים אותך כאיזה גורם שהוא בכלל, שאתה חשוב בעיניו, אפילו אתה לא עד כדי כך חשוב בעיניו, אתה חשוב בעיניו בממד מאוד צר, של אם אתה חלק מהקהל, מההצגה, או שאתה, לא מעניין אותי. זה ככה, אני מבין מהם דבריך. אוקיי, וזה באמת שם אותנו במקום מאוד מייאש, האמירה הזאת. כן. גם כמטפל זוגי, כשאני חווה לרוב גבר שהוא נרקסיסט בתוך מערכת יחסים, כאילו זה נשמע כאילו שאין מה לעשות, כאילו היא תמיד תהיה מבחינתו רק בובה אקו של ההצגה הגדולה שלו, שהיא תצטרך כמובן לפרגן לו על כל פיפס שהוא עושה, תצטרך לעוף עליו ולהתרגש ממנו, והוא כל הזמן יהיה עסוק בלגרום לה להיות מספיק יפה ומושלמת כדי שהיא תהיה תואמת את הדימוי שהוא רוצה שאשתו תהיה, כן. והוא יקטין אותה כשהיא לא תהיה כזאת, וכאילו דברים קשים מאוד מאוד מאוד, שאני אומר, כאילו מה עושים עם זה? פרויד אומר, אין העברות, העברות לא קורות. כן. ואם העברות לא קורות, אי אפשר לבוא ולעשות שינוי. ואיך אפשר מנפצים את הבועה הנרקסיסטית, פרויד התייאש מזה. ואנחנו, נראה לי שנשים נקודה פה, בייאוש הזה. ובפודקאסט הבא, גם קצת נפרק את זה יותר, לא רק אישיות נרקסיסטית, אלא קווים נרקסיסטיים עלינו, לזהה איפה אנחנו, הליבידו שלנו מופנה החוצה, ואיפה הליבידו שלנו מופנה פנימה, בצורה נרקסיסטית, בצורות עדינות יותר. כן. וגם אני מקווה שנצליח גם בפודקאסט הבא כבר להביא תקווה. אמן, אמן. תקווה לנרקסיזם שלנו ולנרקסיזם בעולם, ויכולת שלנו לפגוש את האחר. אז בוא ניפגש בפודקאסט הבא. תודה, עקיבא, תודה. תודה, אילן. וואו, כמו שאילה הרגישה, אילה אשתי הרגישה לפני תחילת הפודקאסט הזה, שיש פה המון המון מתח באוויר. המון. כי אנחנו, באמת אני מרגיש שאנחנו נוגעים בסודות הקיום. ועם המון המון אינפורמציה, וגם פנימית, גם חיצונית. ממש, אז נקווה שנמשיך במסע הזה, גם הפודקאסט הבא, ונגיע למקומות טובים. אז תודה, יאללה, עקיבא, יאללה. ניפגש, תודה, אילן.